שיש חרדים שהם מקפידים לא לנסוע באוטובוס בגלל שיש נשים. והם נוסעים מבני ברק לירושלים במונית שאין להם כסף בשביל שהם ישבו הראשונים ליד הנהג. ואז כל הזמן הם יהיו עם הפנים כלפי כלום, לשמיים, אסע עיניי להרים ולא יסתכלו אחורה ולא ישבו ליד אישה אולי שתבוא לשבת, כי מה הוא יכול להגיד, תצא החוצה? הוא לא יכול להגיד לו. מבזבזים המון כסף, שנים, פרוטות אחרונות שלהם, בשביל לא לקשל. תלוי מה אתה בוחר. אדם חושב, אני מנדב את עצמי להיות צדיק, אבל לפעמים מאחורי דחף להתחזקות מסתתרות גם מחשבות אחרות. שהחשבון בבנק יהיה בפלוס, שאשתי תהיה שמחה ומאושרת, שהילדים יהיו מחונכים ממושמעים, שיהיה לי שקט נפשי, שאני אוכל לעבוד אותך בלי בלבולים ובלי מצבי רוח מתחלפים. הרי אתה הכל יכול, נכון? אז תשחרר לי קצת, תראה איזה תוכניות יפות יש לי. אז מה הבעיה פה? זה לא טוב? זה כן טוב מה שהוא אומר. אבל יש לו ציור שהוא רוצה, שזה רצונו. ככה אני רוצה לראות את ההתקדמות הרוחנית שלי. זה הציור, אליו אני שואף. ואז כשלא מגיע בדיוק הציור הזה, מסיבות הידועות לשם, אז הוא מתמוטט. למה לך לצייר ציורים? מה אכפת לך מה השם יעשה איתך? מה אכפת לך? מה אכפת לך? אתה צריך לעבור את ה-70 שנה הזאת הכי קרוב לבורא יתברך, ומה אכפת לך? יהיה, לא יהיה, פחות, יותר, עם, בלי. מה זה עניינך? אם אתה רוצה קרבת השם, מה זה אכפת לך? איך? למה אתה מציב את כל ההישגים שאתה רוצה להשיג? ואם לא השגת, אתה מתאכזב ולא שומעים אותי, ולא קוראים את מה שאני מתכוון, ולא מבינים אותי, ומפסידים בשמיים, לא יודעים כמה היו מרוויחים ממני. כל מיני שטויות כאלה שבן אדם תוקע על עצמו תקיעות. מה אתה רוצה באמת? ועד כמה אתה מוכן לוותר? עד כמה אתה מוכן להתאמץ? עד כמה אתה מוכן לעמול? לפי זה אתה תזכה. הכל תלוי בנו. אז בן אדם בשביל עצמו, למה אתה לא עושה? למה אתה בשביל עצמך לא עושה? תמשיך! לא הגעת עדיין, תמשיך! אבל תהיה במסלול של השם.